שמח לכולם. אני כאן כדי לספר לכם סיפור קטן על חג הביקורים. בשנת 1948 הוריי, יהודית לבית מרגולין ושמואל הירשברג, חפשו את עמק יזרעאל מתל עדשים בגדלו לכיוון יוקנעם, בה הקימו בית ומשק חקלאי. יחד איתם עשו את אותו מסע מתל עדשים ליוקנעם גם לייזר מרגולין, אחיה של אמי, האחיות לאה חוטומלנסקי ויולה ניסנבאום לבית אנגל ומאיר בן מאיר. מנהג היה במשפחתנו מדי שנה בשנה בחג השבועות התכנסנו כולנו יחד בביתה של סבתי רחל מרגולין בתל עדשים. ביום המסע, מיד לאחר חליבת הבוקר, רתם אבי את שתי סוסותינו לעגלה שעליה חבילות חציר מכוסות צליחות, וכך חצינו את העמק. הגענו לקראת צהריים, אכלנו ברניקס ועוגות גבינה והתחלנו את הדרך חזרה כדי להגיע בזמן לחליבת הערב. כולנו כאן בחרנו לחיות פה בעמק הזה מבלי להרגיש או לחשוב שאנחנו חוליה בשרשרת ארוכה של דורות שקיימו פה חיים מיוחדים. אם אנחנו רוצים שגם לילדים הנפלאים שרק נולדו ולדורות שיבואו אחריהם יהיה מקום זה מיוחד כפי שהוא כיום, אל לנו לאפשר שינוי מוחלט של העמק על ידי בניית שדה תעופה בינלאומי על שדותיו. כולנו תושבי העמק ואורחיו, תושבים מהדרום ומחיפה, ראשי רשויות ואזרחים רבים, נחצה את העמק ונתכנס בצומת נהלל ביום שישי בעוד שבועיים, ה-24 ליוני בשעה 10 בבוקר. נפגין כולנו ונצעק בקול גדול שאת העמק הזה יש לשמר לדורות לטובת כל עם ישראל.